הכנה לשינה. הנה השמחה היא בחינת מראה ממעשים טובים. אם המעשים הם של קדושה, אז מתגלה על ידי זה שמחה. אבל צריכים לדעת שיש גם כן בחינת קליפה. וכדי לדעת אם זה קדושה, הבירור הוא בדעת, שבקדושה יש דעת. מה שאין כן, בסדרה אחרה, אין דעת, כי כל אחר הסתרס ולא אביד פרי. כל אחר נסתרס ואינו עושה פירות. לכן, כשמגיע לו שמחה, הוא צריך לעיין בדברי תורה, בכדי שיתגלה לו דעת התורה. עוד צריכים לדעת שהשמחה הוא בחינת הערה עליונה שמתגלה על ידי מן, שהוא מעשים טובים. והשם יתברך דן את האדם באשר הוא שם. והיינו, שאם האדם מקבל על עצמו עול מלכות שמיים ונצחיות, תכף על זה שורה הערה עליונה שהיא גם כן בחינת נצחיות. ואפילו שגלוי וידוע לפניו, שתכף ייפול האדם ממדרגתו, מכל מקום דן אותו באשר הוא שם. היינו, אם אדם החליט עכשיו בדעתו שמקבל עליו עול מלכות שמיים לנצחיות, נבחן זה לשלמות. בעל הסולם, שמעתי ממכם, השמחה היא בחינת מראה ממעשים טובים.